שלום לכם, אנחנו בספר שמות פרק י"ט, ערב המעמד הגדול מכל אולי בתולדות העם היהודי, ערב ההתגלות, ערב מעמד הר סיני, ומשה מקבל שורה של הוראות שהוא צריך להעביר אל העם, איך מתקדשים. איך אתה שומר על עצמך רגע לפני שאתה נוגע בקודש, איך אתה מקדש את עצמך כדי לא להיפגע מהקודש, שורה של הוראות, שורה של הגבלות, ויש שם הנחיה מאוד מאוד ברורה, לא לגעת בהר, לא להתקרב להר, הר כולו הוא אש ועשן, והוא דבר מאוד מאוד מסוכן, מי שנוגע יכול למות. זה מזכיר לי מיד את הסיפור על אותם ארבעה שנכנסו לפרדס, שנגעו בקודש, ומי הצליח לצאת משם? רק אותו אדם שהיה מסוגל להתמודד עם הקדושה. מזכיר לי גם להבדיל את הציווי הזה, לקרוא בספר הזוהר רק כשאתה מגיע לגיל 40. כשאתה נוגע בנושאים שהם כל כך רוחניים, כל כך גבוהים, מצד אחד, זה מאוד מאוד מפתה, כמו אותו סנה בוער שמשה נתקל בו, אבל זה גם מצב מאוד מאוד מסוכן, ואתה צריך להיות מוכן לרגע הזה שאתה נוגע בקדושה. עד שהפרק הזה ליאת, הפרק של מעמד הר סיני, הוא מכניס אותך להדמיה, הוא מכניס אותך לחוויה, ואם את שמה לב טוב לפרק, יש פה בעצם משחק מאוד מאוד מעניין, כי זה מתחיל בזה שמשה עולה לבד אל ההר, והאלוהים אומר למשה, אתה זוכר, אתם ראיתם את אשר היה במצרים ובקריאת ים סוף. עכשיו, אם שמוע תשמעו אל מצוותיי, אז אנחנו קורטים ברית. משה יורד, אומר להם, ככה יהיה, אנחנו נשמע למצוותיו, ואז לפי המסורת של הקריאה המדויקת, ויענו כולם יחדיו ויאמרו כל אשר דיבר אדוני נעשה. וישב משה דברי עם אל אדוני, ואומרים לנו, תקשיבו טוב, הם לא אמרו מיד כן, הם לא אמרו אנחנו רוצים, הם אמרו אנחנו רוצים לשמוע את דבר האלוהים עצמו, לא רוצים אותך, אנחנו רוצים אותו. בשפה של רשי, רצוננו לראות את מלכנו. אנחנו רוצים את המפגש, אנחנו רוצים לגעת בקודש, ודווקא בגלל זה מגיע מה שאת אמרת. מה שאת אמרת לנו אם אתם רוצים לראות, אם אתם רוצים לגעת, אז תיזהרו, אז תשמרו מרחק, כי אתם תתפרצו פנימה ויכול להיות משהו שהוא חורבן במקום בניין. זה לא רק נכון ברמה של הלגעת, זה גם נכון ברמה הנפשית. אדם שמגיע ועוסק בנושאים שהם רוחניים, או בנושאים שהם מיסטיים, אפילו בסוגים של מגיה, והוא לא באמת מוכן לזה, הוא יכול להתמוטט מבחינה נפשית. א', זה קורה, וב', גם כאן, הם בעצם לא היו מוכנים, אבל הם אמרו רוצים. רוצים יותר. אנחנו רואים שהם לא היו מוכנים, הם בנו עגל זהב עוד כמה פרטים. אז זה עוד יגיע, נכון, אבל את יודעת, גם מחר, בפרק הבא, כשאנחנו כבר נעמוד בעשרת הדיברות, אנחנו נראה מה קרה להם באמת, כשהם עמדו בחוויה וראו את הקולות, איך הם הגיבו אז, אבל בשביל זה צריך לחכות עד מחר.